תוסיף להם מראי. איך אפשר להסביר? אתה יכול לבחור לבכות על גורלך, יכול למצוא את השמחה, יכול לשתות את זה, אתה יכול לשיר. כן, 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 גם באופק בעיר. אתה יכול אולי לבחור את המנגינה, יכול לשלוט על הספינה, אבל אתה לא תשלוט במזוג האוויר. בית הדרך למטה, ימים ארוכים של חיים בארואנטה, עבר הוא עבר, בוא נרים לו אנדרטה, עתיד הוא עתיד, אז אתונה מטאטה, עוגן על הספינה של אישתה, אני לא חוזר עוד לגוואדה לחרטה, מפליג לימים חדשים וטובים, כמו שדיג'ו מחליף את התקליט על הפלטה. כמו שאמר הפיראט הזקן, אל תבזבז את הזמן ולשים לב לכל מה שאין, מה שכן, גם כשהים הוא סוער וחשוך, זה חשוב להמשיך לנגן. הקיצר, דנג, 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 דנג,